תודה רבה. היום אנחנו נצטרך לעצור בדיוק בשעה 8:29, אני מתנצל מראש, אז יצאנו לדרך, בסדר? ושלום לרבי יעקב, ושלום למר לדרמן, וכל מי שיכול להיות גלוי, נשמח ממש, במידת האפשר. התחלנו. אומר האור החיים הקדוש, וראיתי לתת לב, איך זכה יתרו שתיכתב על ידו פרשה זו? כלומר, זה לא, שימו לב לשאלה, זה לא למה הפרשה נקראת פרשת יתרו, אלא למה יתרו, במה הוא זכה שהוא יתר פרשה בתורה, שיש פרשה שלמה שהיא פרשה שכולה בזכותו. ואין אמת, כי הוא כיבד משה עבד השם, והנה שכרו שכיבדו השם. אלא היה השם יכול לעשות לו דרך כבוד אחרת, לא בדרך זה שיראה חס ושלום, כחוט ידיעה בעם השם, עד שבא כהן מדיין והשכילם. ואומר האור החיים, נכון שיש פה איזו מידה כנגד מידה, הוא כיבד את משה רבנו, והקדוש ברוך הוא מכבד אותו, כי מכבדי אכבד. אבל, אומר האור החיים, הכבוד הזה, נראה כמו סוג של כבוד שפוגע בכבוד של עם ישראל. כי בא מישהו אוטסיידר מחוץ לעם ישראל, והוא נותן לנו דרשה על איך צריך לנהל את מערכת בתי המשפט שלנו, איזה רפורמה צריך לעשות. וזה כאילו אומר שאנחנו בעצמנו לא ידענו. מודה? שלום הרבי יצחק, ברוך הבא. ונראה. ברוכה, בוקר טוב. ונראה כי טעם הדבר הוא להראות השם את בני ישראל הדור ההוא בכל דור ודור, כי יש באומות גדולים בהבנה ובהשכלה, וצא ולמד מהשכלת יתרו בעצתו, ואופן סדר בני אדם אשר בחר, כי יש באומות מכירים דברים המאושרים. והכוונה בזה, כי לא באה הבחירה בישראל לצד שיש בהם השכלה והכרה יותר מכל האומות. וזה לך האות, השכלת יתרו. הלמדת, כי לא מרוב חוכמת ישראל והשכלתם בחר השם בהם, אלא לחסד עליון ולאהבת האבות. דבר ראשון, אומר האור החיים הקדוש, למה זוכה יתרו לדבר הזה, שנראה שיש איזו עמקות הבנה דווקא מחוץ לעם ישראל, בכוונה. דווקא בשביל זה, כדי לבוא ולומר בדיוק את הדבר הזה, הרבה פעמים, אני זוכר פעם שהייתי בעטרת כהנים, זו הייתה תקופה שהעברתי שיעורים בבית כנסת שנקרא חזון יחזקאל. חזון יחזקאל יושב שם הרב נחמן כהנה, שהוא אחיו של הרב מאיר כהנה, והוא יושב וכותב שם את המי מנוחות. המי מנוחות זה הפירוש שלו על בעלי התוספות על הש"ס. אדם מיוחד מאוד, ובאמת הייתה תקופה מעניינת. בכניסה לבית הכנסת, באופן קבוע יש שם את רשימת כל זוכי פרס נובל היהודים. ועם הדגשה מאוד גדולה שזה לא פרופורציונלי לשום עם בעולם ושום דבר, וציטוט רק עם חכם ונבון הגוי הגדול הזה. אז אני לא בטוח שבכניסה לבית כנסת של האור החיים הקדוש היו תולים את זה, כי האור החיים, אף שזה כיף, זה משמח, כן? אבל האור החיים אומר, פרשת יתרו באה לצעוק דבר כמעט הפוך. זה לא הסיבה שנבחרנו. יש ברוך השם בעם ישראל הרבה מוכשרים והרבה חכמים, אבל אל תתלה את הבחירה בזה. לא נבחרנו על שכל, לא נבחרנו על מרוב חוכמת ישראל והשכלתם, נבחרנו לחסד עליון. חסד עליון זה אומר איזושהי מתנת אל שהיא לא נכנסת למילים, שאי אפשר לשים אותה, מה שנקרא סגולה, מה שנקרא מילים שהן מעבר לכל דבר שאפשר לשים עליו איזה אצבע בוחנת, ולאהבת האבות. והקדוש ברוך הוא, אהב את אבותינו,
ממילא אנחנו המשך של הדבר הזה, אבל בלי הסבר שכלי. ולכן יש מוכשרים מאוד גויים, חכמים מאוד, מבריקים מאוד, זה בסדר גמור, זה לא תחרות שכל, וגם אם במשך 50 שנה לא נזכה באף פרס נובל, זה לא ישנה כפי זה את בחירת ישראל, זה לא נמצא על המישור הזה. ויותר יערב לכך, טעם זה, למאן דאמר יתרו קודם מתן תורה בה. כי נתחכם השם על זה קודם מתן תורה. לומר שהגם שיש באומות יותר חכם מישראל, אף על פי כן אותנו הביא השם אליו ובחר בנו. ואז זה בפרט עלינו לשבח אשר בחר בנו מצד חסדיו. כלומר, יש הרי מחלוקת בחזל, מה שמועה שמע הוא בא? מה גרם ליתרו להגיע? אחת השיטות שהוא בא קודם מתן תורה. אם הוא בא קודם מתן תורה, אז הוא לא יתפעל בכלל מהתורה, אז מה? אבל הקדוש ברוך הוא רצה לגרום את הדבר הזה כדי לבוא ולומר שהתורה ניתנה על אף שידוע היה שבחכמי העולם יש מבריקים וגאונים. היא ניתנה לישראל מהחשבון של חסד עליון. גם למאן דאמר אחר מתן תורה יש טעם במה שסידר ביאתו קודם, להראות הכוונה הנזכרת שזולת זה אין הכוונה הנזכרת מתלית בהוון. גם אם כרונולוגית זה אחרי, חשוב להדגיש את הנקודה הזאת, זה לא שכל, לא שייך למרחב הזה. רק שנייה אחת לרגע. אנחנו ממשיכים, סליחה. ממשיכים. וישמע, מי שרוצה להוסיף כמובן, סליחה. כן, משפט אחד. האם אפשר לומר שהבחירה לא נעשתה מחמת חוכמה, אבל לאחר שנבחרנו, החוכמה ניתנה לנו יותר מאשר לאומות העולם? האם אפשר לומר דבר כזה? כי בעצם כן רואים את הפרסי נובל, כן רואים רק עם חכם נבון הגר גדול הזה, וכן רואים שיש חוכמה מיוחדת בעם ישראל, אז אולי אור החיים הקדוש רק מדגיש שהבחירה לא נעשתה בגלל זה, אבל לאחר שנבחרנו זה כן ירד עם זה. יכול להיות, אני רק הייתי אומר, כאילו זה סימן, זה לא סיבה, או נגדיר את זה, אני לא הייתי רוצה לתלות את זה בזה. מה יקרה אם יהיה מחקר מקיף, מלא מלא מבחני פסיכומטרי, כל המבחנים, ואנחנו לא נצא מקום ראשון, או נצא גרוע מאוד, מה יקרה? כן, זה לא נוגע. כן, אבל מה שהרב אומר זה אפשרי לגמרי, כמובן. טוב, משאיר את הרשימה של פרסי הנובל בבית כנסת חזון יחזקאל. הכל בסדר. אוקיי, רמי, רצית להגיד משהו? לא, רק סביב באמת החישוב של חידוש החודש, זה שם באמת, כאילו, יש עניין להראות את החוכמה שלנו מול הגויים, כאילו. נכון, נכון, נכון. בדיוק אתמול קראתי איזה משהו, איזה כתבה שהראו שהרב חנן פורת זיכרונו לברכה, כשהיה חבר כנסת, אז הוא היה יושב ראש ועדת חוקה, ופעם אחת הוא הזמין את אהרון ברק, או לא יודע אם פעם אחת, אבל הוא אמר לו, אתה יכול ללמוד ממשה, גם משה, למרות שהיה ראש מערכת המשפט, קיבל המלצות מיועץ חיצוני, שאפילו לא היה מעם ישראל. מעניין. אוקיי. טוב, אנחנו ממשיכים. כן, כותבת פה חיה אייכל, חוכמה בגויים תאמין, לגמרי. פעם בעבר, כשלמדנו, הזכרתי שהנציב מוולוז'ין יש לו מערכה מדהימה להסביר מה באמת הצעת יתרו. והשיטה שלו הופכת את כל התמונה, כאילו הצעת יתרו בכלל לא קשורה לדיינים, והוא המיס על משה רבנו שתי עבודות שמשנות את כל תמונת המנהיגות שלו,
והדיינים זה רק יצא אחרי שהוא המיס עליו את זה, איך להקל ממקום אחר, אבל לא, לא נרחיב בזה עכשיו, מי שרוצה לראות בנציב, באמת דבר מדהים מדהים. טוב, וישמע יתרו, צריך לדעת, רק בשביל הכרונולוגיה, הפסקה הקודמת נכתבת באור חיים, הרבה בהמשך הפרשה, זה, לא הבאתי זה לפי הסדר, רק היה נראה לי שנכון לפתוח בזה, כי זה כאילו מגדיר את כל הפרשה, אז העליתי את זה, אבל זה לא הסדר, עכשיו הסדר. וישמע יתרו, צריך לדעת, לאיזה עניין יחסו בייחוס כהן מדיין, שאין זו מעלה, אלא ירידה. רון, יש לנו כלל שלא מזכירים לגר, זכור מעשה אבותיך, לבעל תשובה מהסף הראשונים, בשביל מה לשים את זה כאילו בפרצוף, כהן מדיין. אלא, ומין הראוי, ראשונות, לא תזכור, תזכרנה, זה סתם הונאה, למה לצייר אותו שזה מה שעשה בחיים? ואולי כי יכוון שבח האיש. ואמרם כהן מדיין, לומר, שהאגם שהיו לו שתי בחינות רמוזות בכהן מדיין, שהן היותו ראש למדיין והדוק לעבודה זרה, אף על פי כן עשה שני דברים נגדיים והופכיים לשני הפרטים. הנגד היותו גדול, אמר חותן משה, שנתחתן לאדם שלא נודעה לו גדולה עדיין, ודבר זה יקפידו עליו נוהגי שררה. ואין צריך לומר, אחד המיוחד לעומתו שיקפיד לתת ביתו לאדם בלא שם, וכנגד היותו הדוק לעבודה זרה כמשמעות ומובן, מתיבת כהן אמר הכתוב, מה שאמר בסוף העניין, אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים. בדבר זה אין בו חידוש ומעלה גדולה, באמור כהן גוי אחד לקובעו בתורה, אלא באמצעות מה שקדם ליחסו בשם כהן מדיין, דבר גדול הוא שכהן הוא מה אחת מהם, ובהם יעיד על כי הבל יפצה פיהם. טוב, בעצם, בסדר, השאלה הייתה ברורה, למה להזכיר כהן מדיין, הוא בעל תשובה, הוא גר, בוא נשחרר אותו מעברו, אבל האמירה של אור החיים אומרת שעברו דווקא מעיד על ערכו, על עליונותו עכשיו. ויש פה שני דברים, אני אתחיל מהשני דווקא, כי השני הוא פשוט. השני בא ואומר, זה שאדם שעשה מסע בכל הדתות, כתוב על יתרו, לא הניח עבודה זרה אחת שלא עבדה. חז"ל קוראים ליתרו פתי, על הפסוק פתי, ופתי יאמין לכל דבר. נכון? אנשים חושבים שזה משפט שילדים המציאו, אבל זה לא משפט שילדים המציאו. אז הפתי, יתרו, הוא באמת יאמין לכל דבר, הוא הלך על כל דבר, אבל בסופו של דבר, האיש שעבר מסע בכל העבודות זרות בעולם, והיה כהן מדיין, והיה איש הרוח שלהם והכל, הוא מצליח לעשות את השינוי, מדהים, זה מגלה באמת שיש פה אמת גדולה בעם ישראל, וכל השקר הזה משתנה. אבל זה פשוט. הנקודה הראשונה מעניינת בעיניי, גם פשוטה, אבל היא מעניינת. שמה מנסה אור החיים הקדוש להתחקות סביב השאלה, מה מאפשר לאדם ששקוע עד מעל ראשו בהבלים, בעבודה זרה, מה מאפשר לו השינוי, מה מאפשר לו להשתנות? והדבר שהוא שם מכל הדברים, זה שמדובר פה על אדם, שלרגע לא נתן למעמד שלו לקבע אותו באיזשהו מקום שהוא לא יוכל לעשות שינוי. כלומר, בדרך כלל, לאנשים גדולים, נחשבים, מכובדים, יש את הציפיות החברתיות מהם ויש את הקיבעונות והם תקועים בתוך עצמם. כן, הרבה פעמים זה נראה כולם אותו דבר, חושבים אותו דבר, בדיוק אני אגיד לכם, כיוון שאני כותב בעיתון בשבע, אז אני נחשב בעולם היועצי תקשורת, קיבלו כנראה את המספר, את המייל שלי בתור עיתונאי. אז כל פעם אני מקבל בקשות לכתבות, אני לא עושה כתבות, אבל אני מקבל בקשות לכתבות. מישהו שלח לי, זה כל מיני יחצנים של כל מיני דברים, פרסומאים יחצנים, אז מישהו שלח לי השבוע,
רשימה של חתימות של 200 עורכי דין נגד הרפורמה המשפטית. והיה כתוב שם, כאילו, כמה זה נורא וכו'. שאני לא מבין בזה, אני לא נכנס לזה. אבל כתבתי לו בתגובה, בדרך כלל לא מגיב לכל הדברים האלה, וכתבתי לו בתגובה, שכשכולם שרים את אותם מילים, אותה מנגינה, אותו זה, אני חושד שהמנצח הוא זייפן. כשכאילו כולם אותו דבר, כולם חושב, יש כולם הולכים באיזה תלם, יש פה בעיה. והפתיע אותי דווקא, החצן הזה כתב לי, וואלה, על זה לא חשבתי. הופתעתי. אני חושב שבעצם זה מה שאומר פה אור החיים. יתרו לא שמר על החונטה. הוא לא נתקע באיך אדם במעמדי אמור להתנהג ולהיות. כי אז הוא היה מחתן את הבת שלו, עם איזה כהן מהליגה שלו, עם איזה איש נחשב, או איזה גביר, או איזה משהו. מה נתקע בתוך הבועה? האומץ של האיש הזה, וגם המוסריות של האיש הזה. לזהות בן אדם, אדם בלי בית, בלי מקור, אני בטוח שמשה לא הציג את עצמו כבן של פרעו, האדם, כן, איש מצרי, איזה מישהו סתם כזה שהוא אבוד בעולם, אבל הוא הציל לנו מיד הרועים, ברגע שהוא שומע את הדבר הזה, הוא שובר את המוסכמות, והוא מחתן את הבת שלו לאיש הזה בלי הייחוס ובלי הכלום. ואומר האור החיים, זה זיכה אותו, זה אפשר לו. זה אפשר לו, אני מנתח את זה רגע ברמה הכי אנושית פשוטה, לא רוחנית רק, בצורה הכי אנושית. כי האיש הזה לא תקוע ולא מקובע בתוך המיליה המדייני שחושב אותו דבר. הוא מסוגל לזוז מהמשבצת, והוא מסוגל לראות מוסריות, ומסוגל ממילא אחר כך להכיר בעם ישראל, להכיר במשה רבנו וכו' וכו'. מי שרוצה להוסיף, נשמח בשמחה. זה מזכיר מאוד את הסיפור עם כלבא סבוע ורבי עקיבא, אבל להפך. שם כלבא סבוע אמר, אני עשיר גדול, אני על גג העולם, מה אני אעשה את ביתי לרועי צאן? והוא לא השכיל, מה שיתרו כן, להבין את הצנוע המעלי של רבי עקיבא, לראות את המוסר והאישיות, הפוטנציאל, ובסוף הוא היה צריך לחזור בו, אחרי שהוא ראה מה הוא נהיה אז. רואים שיתרו היה במקום יותר נבחר. רק אם יורשה, אני הרב רוצה את ההסכמה שלי, אני מסכים ודאי לטורף של הדברים, אני רק בשנים האחרונות חושב שבן כלבא סבוע הוא לא היה העשיר המתנסה הזה, שמה פתאום שהבת שלי תתחתן עם הרועה צאן, אני לא חושב שזה מה שהניע אותו. אני חושב גם כאילו זה הרוח והמדרשים, האיש הזה היה מצד אחד עשיר, הוא היה ממש לא מתנשא, הרי כל מי שבא לביתו רעב ככלב היה יוצא כשהוא שבע, זאת אומרת, היה לו בית פתוח לגמרי. אני חושב שמה שהפריע לו, זה תקופה של גזרות אלימות תורה, זה תקופה של, שאיומה ונוראה. והבן אדם הזה, זה בן אדם עם אג'נדה, איומה ונוראה גם היא. מי ייתן לי תלמיד חכם ולשכן אותי חמור? זה היה עם הארץ, מהכי גרועים שיש. באמת הקצה של הקצה, אני חושב שזה לא היה סיפור של יוחסין, אלא שהוא דאג רוחנית לבת שלו. מה שהרב אומר, זה שהוא לא הצליח לראות את הסוד של האיש הזה, את הצנוע מעלי. אבל ככה נראה לי, אני לא יודע. בינתיים אמיר כתב פה בצ'אט, שבאור החיים הוא ניתח מדויק, שבאור החיים, הפירוש הראשון הוא שבח ליתרו, והפירוש השני הוא שבח לעם ישראל, שזה כמובן אומר שמי שמסוגל להגיע לשבח הזה, גם הוא משובח, אבל זה לגמרי זה. עדינו, מי שואל, מה זה א' בשתי הפעמים בפסקה? לא הבנתי. יכול רגע להסביר בעל פה? כתוב רק א' צ'ופצ'יק, אז קיצור של מה זה? אחד. באמור כן גוי אחד לקובעו בתורה, כן?
לומר אחד המיוחד לעומתו. יוב, אנחנו ממשיכים. עוד טעם אמרו כהן מדיין, לומר באמצעות כי אני שיג לדעת כל אשר עשה השם, כי לאנשים הגדולים מתגלה ויוודע הכל בצדק בלא תוספת וגרעון, מה שאין כאלה שאינם רשות, כאילו כאנשים גדולים, הגם שיוודע להם החדשות, לא ידעו כל הדברים הנעשים. בסדר? כלומר, הוא אומר, זה שהוא כהן מדיין, אנחנו, אני בעיקר הבאתי את הפסקה הזאת כדי לראות כמה אנחנו במציאות שונה. הוא אומר כל כך מדויק, מדייני פשוט לא היה יודע את כל הסיפור של יציאת מצרים, קריאת ים סוף או כל דבר אחר, או מלחמת המלאק, או כל שמועה אחרת שהוא שמע ובא. הוא לא היה יודע. כי אנחנו פשוט חיים במציאות שבה כל ילד כבר נכנס לאינטרנט ויכול דרך כל רגע נתון לדעת כל כך הרבה. אנחנו בעולם באמת שהמידע הוא כל כך חשוף וכל כך גלוי. אבל פעם זה היה ממודר. אדם שהוא לא באמת מהחונטה השלטת, מאלה שנמצאים למעלה, פשוט לא יודע. אז לא הבאתי את זה מצד חידוש התורה שפה, אלא מצד מצד שקצת לדעת איך העולם זז, כן, זה צועק את זה. טוב, בואו נמשיך. האמת שאני לא... שומעים אותי? שומעים לגמרי. האמת היא שאני לא בטוח שהיום יודעים, היום חושבים שיודעים, זה הבעיה, כאילו, בהמון תחומים. זה נכון, ועדיין, אנחנו יודעים מה קורה עכשיו בטורקיה, ודאי לא לפרטי פרטים, ודאי לא את כל המשמעויות. אנחנו יודעים, אדם של פעם רגיל, גם את זה אולי יודע. אנחנו יודעים כל מיני דברים, עדיין. אני חושב שכל זה אגב הכנה, כל הדברים האלה, כל האינטרנט, כל החוויות האלה, הכל בעיניי זה הכנה למקום הזה של יעשו כולם אגודה אחת, של כי מציון תצא תורה. זאת אומרת, היכולת של משהו, לצאת ממקום אחד ולגעת בכל כך הרבה לבבות ולתקן עולם, זה לא היה אפשרי בעולם של פעם. כדי להשפיע את מוסר התנ"ך לעולם, נאלצנו לצאת לגלות. אחרת אין חיכוך, אין מגע. היום זה, הכל השתנה, וזה הולך להשתנות עוד יותר, ואנחנו... זה מה שאני שואף אליה, בדיוק את זה. רגע, חזרת לדיבור הקטוע. אני אומר, הרשתות החברתיות היום עושות בדיוק את ההפך. גורמות לאנשים להסתגר בתוך החברה של עצמם. לא שמעתי את המילים הראשונות. מי גורם להסתגר ולהתגור? לא, הרשתות החברתיות, טוב, אז אנחנו גולשים, אבל הרשתות החברתיות גורמות ההפך. גולשים. גורמות לאנשים להדהד את הדעות של עצמם ופחות לשמוע אחרים. יוצר... יש איזה מחקרים, יותר תיבת תעודה. לא, אבל הקצנה בין דעות, זה פחות יוצר סינרגיה. זה לעתיד לבוא. עדיין הכלי הזה כבר מאוד מאוד חזק ומפותח. צריך לשבור את דוגמות הצריכה ואת כל מה שאתה אומר, או תיבת התעודה הזאת שאני מדבר עליה. אבל הכלי הולך ומתפתח, הוא ודאי יותר מכל מה שהיה פעם, ונראה. חכה לאט לאט, יש שם איזה ככה יום לחכות, אתה יודע, עד שיבוא המשך. טוב. אני מנסה להבין אם הוא התכוון בעצם שהיותו כהן מדיין זה אומר שהיה לו איזושהי רמה נמוכה אומנן של רוח הקודש, ולכן הוא הגיע להשגות האלה, לא בטוחה שהבנתי את הפרק. אני חושב שפה הוא דיבר על הדבר הכי פשוט כדרכו של אור החיים בהרבה מקומות, אלמלא הוא היה כהן מדיין, כלומר מהאנשים רמי המעלה במדיין, הוא אפילו לא היה יודע מה החדשות. הוא לא היה מודע לקריאת ים סוף, הוא לא היה מודע... אני קורא את זה יותר במילים של זה שם, אני כבר לא רואה אותם, אבל מה שהוא אמר שם, הוא אמר שכאילו, האנשים הגדולים הם יכולים לייצר קונספירציות לעבוד על אנשים אחרים, אבל הם עצמם יודעים את האמת ללא תוספת וגירעון, כלומר הם יודעים מה באמת היה, והם יכולים אחר כך לספר סיפורים לאחרים, אבל הם יודעים את האמת, והוא ידע מה באמת קרה. יכול להיות שלמדיינים סיפרו דברים אחרים מה קרה שם ביציאת מצרים, אבל הוא ידע באמת.
אוקיי, זה בהחלט יכול להיות. אוקיי, אנחנו ממשיכים. כי יבוא אליי העם לדרוש אלוקים. כל השיח בין משה רבנו ליתרו, הוא שיח שהוא צריך פירוש, כי נראה שיתרו אומר דבר אחד, ואז משה חוזר עליו, ויתרו נותן עצה לעשות את מה שמשה ממילא אמר שהוא עושה. זה שוב, תראו בנציב פרשנות באמת צעד צעד מדהימה. אבל גם זה מעורר את האור החיים, קשה. מה התשובה הזו עושה? ועל הוראה יתרו כי בא אליו העם לדרוש אלוקים. וכוונת קושיותו, אולם התנהג במנהג זה, כי יש תורך לעם. יתרו אמר לו, אני רואה, בא אליך העם. זה אי אפשר, בא כל העם בבן אדם אחד. ודבריו ברור מלילו. אתה יושב לבדיך, הפירוש ואין שופטים אחרים לדון העם. ולו יהיה שלא הבין משה דבריו, היה לו לשאול גזירת הדיבור, לא שיאמר לו דברים שעליהם הוא מקשה. זה כאילו, יש פה גלגל, מעגל סגור, הוא אומר לו, תשמע, כולם בן אדם אחד, והוא אומר לו, תשמע, כולם באים אליי, כולם באים אליי. זה לא עונה, ונראה. כי משה הבין בדברי יתרו, במה שאמר אשר אתה עושה לעם, משמע כי משה מכריחם ומחייבם שלא לעמוד לפני דיין זולתו, וזו סיבה שסובלים העם התורך. ואם יחפוץ, ימנה עליהם דיינים, והלכו לדון לפניהם, וזה השיבו כי לא ממנו, אלא מהעם, כי יבוא מעצמו אליי, ולא לזולתי חפץ ללכת. כלומר, יתרו חשב שהוא רואה דיקטטורה, שהוא רואה איזו ריכוזיות מאוד מאוד גדולה, שמשה אוכף אותה בכוחניות, כדי לשמר את מעמדו. אבל משה רבנו אומר, לא, לא, אני ניסיתי, אני הצלתי, שילכו, הם לא מוכנים, הם לא מוכנים, כשאפשר לבוא לזה ששמע את התורה בהר סיני, אז אי אפשר ללכת על פשרות, ולצד שיקשה לך, למה יחפצו בתורך זה, הטעם הוא כי אליהם דבר בא אליי, ואמרו זל, בא אליי הדבר עצמו, והצטדק הדין לעמיתו, ודבר זה לא ימצא בזולתי, כלומר, אומר הזוהר, משה רבנו אומר, לכאורה זה לא הגיוני, בן אדם יחכה ימים ושבועות בשביל הדין שלו, אבל יש פה איזו השגחה מיוחדת, הדין עצמו יורד עם משה רבנו מלמעלה, כאילו יש פה משהו טוטלי טוטלי, אם תרצו, ועדיין, עדיין לא ירדה תורה מן השמיים, כביכול כל עוד משה רבנו נמצא. זה כמו רבי אליעזר ורבי יהושע בתנורו של החנאי, אז רבי אליעזר אומר, אם הלכה כמותי מן השמיים יוכיח, הוא יצתה בת קול ואמרה מהלכם אצל רבי אליעזר שהלכה כמותו בכל מקום. כביכול, יש הזדמנות לשמוע בת קול. אם אתה הולך לדיינים אחרים, זה כבר ארצי, אבל אם אתה הולך למשה רבנו, זה שמיימי, ואגב, המהר"ל עצמו אומר, שרבי אליעזר הגדול, רבי אליעזר בן הורקנוס, נקרא רבי אליעזר הגדול, כי הוא היה גלגולו של משה רבנו בעולם. אותו רבי אליעזר שאמר מן השמיים יוכיחו, הוא גלגול של משה רבנו. ואגב, שרואים את כל מסע המפגש עם תורה של רבי אליעזר בן הורקנוס, רואים את משה רבנו צעד אחרי צעד, הכל דומה. לחם לא אכלתי, כתוב שהוא אכל אפר, זה, הכל יש שם, לא נרחיב בזה. אבל אני חושב שזה מה שאומר פה אור החיים. משה רבנו אומר לו, עוד לא ירדה התורה לארץ. כיוון שיש אותי והתורה מגיעה לי, הדין מגיע לי מן השמיים, ברור שבאים אליו. ומעתה אין מציאות למנות דיינים וילכו עם לפניהם. וגמר אומר, והודעתי להם את חוקי אלוקים, פירוש, גם דבר זה אי אפשר בזולתי. שוב, אני תורה מן השמיים, אז אני מביא את הדבר בצורה מוחלטת. גם לימוד תורה, לא רק דינים. ויתרו נסתפק במשמעות דברי משה שסובל שני דרכים. האחת, כי לצד שבאים אצלו העם, הוא חש על המצווה לדון בין איש לאחיו לעשותה הוא ולא אחרים, והשני, כי העם לא יחפצו לזולתו לצד מה שפירשנו בדבריו, לזה ישיבו כנגד המובן בדבריו, כי יבחר לעשות המצווה בעצמו ולא ימנע עשות טוב, אמר לא טוב הדבר אשר אתה עושה, כאשר יבהר הטעם, כנגד מה שמובן מדבריו, כי העם לא יתרצה ללכת לזולתו, אמר יצחה, יעתה לעם. טוב, פה אני, האמת, קיבלתי להביא את זה ואני רוצה להספיק עוד דברים אחרים, יש בעיני אור החיים הקדוש חוסר הבנה של יתרו את דברי משה, ולכן הגלגל הזה שחוזר על עצמו, שסתיו על עצמו,
ואחר כך הוא מציע למשה רבנו להישאר במעמד הזה שמקבל את הדברים הגדולים, ועדיין ייצר איזושהי יכולת ש... שלא תהיה ברירה, זה יגיע אל השמימי, בעצם לעשות את הסוג הזה של הורדת תורה לארץ, את מה שקורה שם בתנורו של אחנאי, שכיוון שניתנה תורה מן השמיים, כן, אז אחרי רבים להטות וכו', אבל אני לא רוצה להרחיב בזה, העיקר הפסקה הקודמת, אני רוצה להספיק עוד כמה דברים. היום, כמו שאמרתי, לצערי, אני ב-20 לא אצטרך לעצור, אז אני טיפה במרוץ. בחודש השלישי, את זה אני מקריא גם בשביל החוויה, בסדר? החוויית, איך מסתכל האור החיים על נתינת תורה לישראל, חז"ל כבר דימו את מעמד הר סיני לחופה, והנה הולך האור החיים, אני מקריא בלי להסביר הרבה, תראו. הנה למה שקדם מעוצם חיבתו התברך בישראל וגודל חשקו לתת להם ארוסתם זאת התורה, תקשה למה נתעכב השם מתת התורה עד חודש השלישי, כי מן סימני האהבה היא שלא יתעכב חושק מבוא לחשוקתו. אומר פה האור החיים הקדוש, יש פה חתונה, והחתן הוא מאוהב, הוא חושק לבוא לחשוקתו, להתחתן איתה. אז למה הוא מחכה 3 חודשים? למה למרוח? למה למרוח? זה מזכיר לי, יש בגמרא בכתובות כמדומני, שהיו שני, היה בן של אחד המוראים ובת של אחד המוראים. אני כבר לא זוכר, נדמה לי זה ביתו של רבי, אבל אני לא בטוח, ואז זה תנאים, ואני לא בטוח. טוב? ואז כתוב שהפגישו אותם, עברו הכמה היו, כאילו העבירו אותה לפניו, ראה אותה, וסיכמו, לא, סליחה, הם סיכמו שהוא ילך 12 שנים ללמוד תורה, ואחר כך התחתנו. טוב? רק כך כתוב, עברו הכמה, הוא באה, הגישה עוגיות, לא יודע, אמרו שלום וזה, הוא התלהב ממנה, והוא אמר, אולי אפשר לשש שנים, טוב, אחר כך הוא עד פעם ראה אותה, ואז אמר, טוב, אולי נעשה הפוך, קודם נתחתן אחרי זה, אני נחלים אותו. הוא אמר, לגודל החשך, רק הוא היה נבוך, הוא היה נבוך, ואז משירת הים הוכיחו שגם הקדוש ברוך הוא בדיוק אותו דבר וכו'. טוב, אז... אז למה הוא יתעכב 3 חודשים אם הוא כל כך מאוהב בנו? ואם לצד הדרך, תגיד טוב, לוקח זמן להגיע להר סיני, לא מצינו שאפילו לאליעזר עבד אברהם קפצה לו הארץ, בלכתו לקחת אישה ליצחק, כל שכן וקל וחומר לחתונת נשיאת ראש, כי תקפוץ הארץ וגם השמיים אם יצטרכו לה. קדוש ברוך הוא, אם הוא רוצה לתת לנו תורה, הוא יהפוך את העולם. בשנייה אפשר להגיע להר סיני. אשר על כן בא הקדוש ברוך הוא ונתן המטלה לדבר, כי לא מיעוט החשק הוא הסובב, אלא לצד הכשרת החתן, עכשיו הוא קורא החתן דווקא לעם ישראל, כאילו היו ישראל ראויים לצד שהיו בארץ הטמאה, והיו לנדע ביניהם, והוא צריכו לספור ספירת ההורתם 7 שבתות כדרך 7 נקיים אשר ציווה השם לזבה, והוא אמרו לצאת בני ישראל פירוש לסיבת יציאתם מארץ מצרים, הוא הסובב עקבת עיכוב הדבר עד החודש השלישי. כלומר, החתן מוכן, החתן רוצה, אבל הקלה צריכה להתאר מתומת מצרים, מכל המסע שהיא עברה, אז אין ברירה צריך לחכות. והראיה, כי כשקרבו ימי הכשרתם, בו ביום נסו, בו ביום באו, כמו שאומרת הגמרא מסכת שבת, והוא... אומרו ביום הזה, פירוש שנסו, בו ביום באו. וכן הובא בדברי המזל, שביום שנסו, בו באו. והצצתי בעניין, אם אפשר להעלות את זה, שנוכל גם להציץ בעניין, וראה עוצם חשקו התברך בישראל, שניכרת מתוך מעשיו, בהעיר, למה התריחם השם בדרך עד החודש השלישי, ועם הסיבה, לסיבה שכתם עדיין תקשה שאלו לקפוץ הארץ, להגיע למדבר סיני בו ביום, שם יתקבוע את ספור 7 שבועות, ויהיו זמן הכושר כנזכר. למה הוא לא פשוט הביא אותם לשם, ליד הר סיני, ואז ברגע שאפשר לתת תורה, שייתן תורה. כן זה יגיד עוצם חשק נתינת התורה לישראל, כי לגודל חשקו ברוך הוא בהם, לא רצה להביאם ולהתעכב זמן ארוך בלא חתונה בבית חתנות. ולזה היה ממעיט הימים בריחוק מקום. למה הוא התעכב בדרך?
כי אם עם ישראל כבר היה שם בחתונה, כביכול הוא לא היה יכול להתאפק מלתת את הטבעת. כן, זה היה כאילו בלתי נסבל. אז טוב, אז מעריכים את הדרך עד שהם תיקח לך שיעורם של דברים מחשוק וחשוקתו. כי לא הצטער בעקבתו, בעיכוב, מבוא אליה כל זמן שלא הגיע עת דודים, ועדיין לא עלתה קלה לחופתה, אשר לא כן, בעת קלה וחופתה, לא היה צור כוח לעכב ביאתו אליה. זה ממש רואים הרבה פעמים בחתונות, כיוון שיוצאת לי זכות לפעמים לערוך חופות, ממש אפשר לראות את זה, שהרבה פעמים ההורים, או הדוד, או הלא משנה, הם כאילו, רגע, נחכה עד אחרי שקיעה, כי דודי רחמיה לא הגיע, כי דודה זילפה עוד תקוע בפקקים, כי לא משנה מה. והזוג, אתה אומר, לא, לפני שקיעה, לא אכפת לנו עכשיו. תרחנה, לא אף אחד, לפני שקיעה, שעתיים לפני שקיעה, בחייתם זה היה צריך לעשות לפני שנתיים. אז אם חיכיתם שנתיים, מה זה? לא, זהו, עכשיו, כשיש את ההכנה, שום דבר לא יכול לעשות. טוב, כיוון שזמני ממש קצר, ואני רוצה להרוויח עוד מילה קצרה על אורחיים ארוך, אז אני אומר את זה בעל פה ברשותכם. כה תאמר לבית יעקב, ותגיד לבית ישראל. צריך לדעת למה כפל תאמר ותגד. עכשיו כולנו כבר רגילים ומכירים את דברי חז"ל, דברי חז"ל שכה תאמר זה לבית יעקב אלה אנשים, שאומרים להם יפה ונעים ורגוע, ותגד זה לבית ישראל שאלה הגברים, ואומרים להם קשוח וכו'. טוב, האור החיים עצמו אומר שאלה דברי דרשה, ואינם לפי הפשט. זה לא הצורה הפשוטה. הצורה הפשוטה אמרו לכולם, נשים וגברים אין חלוקה, ובכל זאת יש תאמר ותגד. למה? אור החיים אומר, אחר כך תראו את זה בנחת בעצמכם, אור החיים אומר, נתינת תורה כרוכה באמירה נעימה ובהגדה קשוחה. צריך מצד אחד לדעת, להגיד, לדעת, יש פה אמת גדולה, יש פה דברים שאי אפשר לשבור אותם, יש פה משהו מוחלט, טוטלי וכו'. מצד שני, חייבת להיות קיבה, חייבת להיות התאמה בנפש, חייבת להיות אהבה, אבל תגיד זה יראה. התאמר זה אהבה. נקרא משפט אחד מהפסקה השנייה, אשר על כן נתחכם לצוות בשני אופנים, בדרך אהבה ודרך שררה והפחדה. ואמר גם שניהם, באמת את לשון צדיק בנושא אחד. כמו שהתחיל לומר, כה תאמר, זה הדרך, פירוש כסדר שאני אומר לך, בית יעקב, אמירה רכה, ואחרי זה, אגדה, דברים קשים, הוא דן אחר כך על הסדר, אני נאלץ לעצור פה, אני מתנצל, שבת שלום ומבורך, סליחה על החמש דקות הגזולות, בעזרת השם נחזיר בשבת הבאה. שבת שלום ומבורך. שבת שלום. הכל הגדול, שבת שלום ומבורך.